שלום, בשיעור הזה נדבר על אנלוגיה בין מעגל חשמלי ומעגל מגנטי, שזה בעצם המשך לשיעור הקודם שדיברתי, התחלתי לדבר על הנושא הזה, למה זה חשוב מאוד לעבור ממעגל מגנטי למעגל חשמלי, פשוט יהיה יותר קל להבנה ברגע שעושים את האנלוגיה הזאת, יותר קל לטפל בכל מה שצריך לחשב. אז אנחנו מסתכלים פה בטבלה של האנלוגיה בין מעגל מגנטי למעגל חשמלי. אז יש לנו פה את כל הגדלים של המעגל המגנטי בצד ימין ושל המעגל החשמלי בצד שמאל. בשורה הראשונה בצד ימין זה מעגל מגנטי, והשורה השנייה בצד ימין זה היחידות של הגדלים האלה המגנטיים, והעמודה השלישית זה הגדלים במעגל חשמלי, והעמודה הרביעית היחידות של הגדלים החשמליים שיש לנו של הגדלים בעמודה מספר 3. אז בואו נתייחס לטבלה הזאת. אז נתחיל בדבר הראשון, FM. FM מה זה? זה בעצם מה? כוח מגנטומניע. ה-FM זה כוח מגנטומניע, N כפול I, היחידות של זה זה אמפר קריחות, בסדר? אמפר קריחות, וזה מקביל למה? למקור המתח, U או V, זה אותו דבר. מה היחידות של זה? וולטים. אז הנה רואים את זה בטבלה, אחר כך יש לנו את השטף, היחידות של השטף זה הוובר, והוא מקביל למה? מקביל לזרם. ביחידות של מה? אמפר. אז פה זה חשמלי, מעגל חשמלי, ופה מעגל מגנטי. אז יש לנו שני הדברים. הלאה, יש לי את הדבר השלישי, זה לגבי המיעון, אז RM. המיעון. מה הנוסחה של המיעון? זה בעצם זה ה-FM, לחלק למה? לשטף. בסדר? זה הכוח מגנטי, את ה-Fi אפשר לרשום את זה בצורה כזאת, או בצורה משני הצדדים, לשים קווים, זה אותו דבר. אז כוח מגנט ומניע לחלק לשטף, נותן לי את המיעון. יש לנו עוד נוסחה לגבי זה. מה הנוסחה היא? שזה ה-1 לחלק ל-μ. בסדר? 1 לחלק ל-μ, כפול מה? L לחלק ל-A. או פשוט מה? זה L לחלק ל-μ כפול A. ואמרנו קודם, מה זה כל אחד משלושת המשתנים האלה, ואת החדירות או החלחלות, דיברנו על זה קודם. מה היחידות של זה? יחידות של זה, AT חלקי וובר, ומה מקביל לזה? זה ההתנגדות, R. מה היחידות של זה? זה באום, זה ביחידות של אום. כמובן, יש לנו עוד יחידה, אפשר להשתמש בזה, AT חלקי וובר, או AT חלקי וובר, או יש גם עוד יחידה, 1 חלקי H, 1 חלקי הנרי, מה שנקרא. הדבר השלישי או הרביעי, דבר הרביעי, זה הצפיפות של השדה המגנטי, זה הצפיפות של השדה המגנטי, זה ה-B. הצפיפות של השדה המגנטי שווה למה? שטף חלקי A, בסדר? זאת אפשרות אחת. או אמרנו גם μ כפול h, עוד נוסחה. מה היחידות של זה? זה וובר לחלק למה? למטר בריבוע. וובר חלקי מטר בריבוע, או מה שאמרנו קודם, זה בעצם זה הטסלה. זה הטסלה. זה גם טסלה. בסדר? מה מקביל ל-B? המקביל ל-B בעצם מה? זה ה-J, זה הצפיפות של הזרם. כמה זרם ביחידת שטח, שזה אמפר
למטר בריבוע. זה צפיפות. צפיפות הזרם, ופה צפיפות השטף המגנטי, או השראה מגנטית, או גם קראנו לזה את ה-B, זה הגודל של השדה המגנטי. ויש לנו עוד שני דברים שנשארו לנו. נרשום את זה למעלה. זה המיו, ומה עוד? המיו, שזה בעצם זה החדירות המגנטית, שהיא מקבילה למה? מקבילה לסיגמה. בסדר? זה הסיגמה. שזה מה? זה משהו קשור במה? בתכונות של החומר שעובר בו הזרם החשמלי. זה קשור בחומר שעובר בו השטף המגנטי. מה היחידות של המיו? זה הנרי חלקי מטר, זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה ובר חלקי אתי, ובר חלקי אתי כפול מטר. אלה היחידות של זה. עכשיו יש לנו דבר אחרון, שזה ה-H. זה עוצמת השדה המגנטי. העוצמה הזאת מקבילה למה? לגודל השדה החשמלי. זה גודל השדה החשמלי. מה היחידות של זה? זה וולט חלקי מטר. לגבי ה-H, שזה בעצם, שזה עוצמת השדה המגנטי, זה AT לחלק למטר. AT חלקי מטר. זה כמה הגודל המגנטי, גודל עוצמה שלו, מה העוצמה שלו, ומה הגודל של העוצמה. אם אני מתייחס לנוסחה של זה שהסברתי קודם, או שנתקלנו בזה קודם, לגבי ה-H, אז ה-H זה בעצם שווה, H שווה, יש לי שתי אפשרויות, H שווה את ה-FM לחלק ל-L, או זה בעצם N כפול I חלקי L, זאת אפשרות אחת. אפשרות השנייה לגבי ה-H, שזה, אם יש לנו את הנוסחה, B שווה MU כפול H, ואז מפה נוכל לרשום מה זה H, זה בעצם ה-B חלקי MU. ואז מפה באו היחידות של ה-H, AT חלקי מטר. הנה, AT חלקי מטר. אז רואים את הדברים, כמובן, מבחינת מעגל חשמלי, הנה, ומעגל מגנטי, ראינו את זה קודם, את העניין הזה של המיו, הנה, דיברתי, ואז בואו נראה לגבי המיו שהזכרתי קודם, הנה מה זה המיו, פרמביליות מגנטית או חלחלות מגנטית או חדירות, היא מדד של לתגובת חומר לשדה מגנטי, פועל עליו, במילים אחרות, היא מידת המגנות של החומר בתגובה לשדה המגנטי חיצוני. החלחלות, אמרנו שזה ביחידות של הנרי חלקי מטר, ואפשר גם לבטא את זה בכל מיני יחידות. הנה, לגבי ה-MU, נוכל למצוא את זה B לחלק ל-H, עוד אפשרות, ושאר הדברים דיברנו קודם. כמובן, בתקופה הזאת, מבחנים של הבגרות 845381 או חומר פתוח. יש לי פה את הצילום של הנוסחאון שהיה בשיטה הקודמת או בגלגול הקודם, אז נוכל להשתמש בזה עם כל הדברים, עם היחידות, ויש לי את הדברים, אז אני יכול להתייחס לנושא של הנוסחאון. הנה, יש לי את כל המרכיבים של הנוסחאון, את ה-E, את הקמם, יש לי את ה-L, שזה בעצם ההשראה העצמית של הסליל, ויש לי כל מיני דברים, שיש לי את הכוח, את המומנט, מומנט של שמתקבל, יש לי את המומנט שמתקבל, אז הנה, נוכל להשתמש בנוסחאון שהיה קודם, בסדר? הנה הנוסחאון, אני יכול לדפדף, לראות את
החלקים של הנוסחאון ולהשתמש בזה לפי מה שאתם רוצים. בסדר? אז יש לי את הדברים. אז אחרי שהכרנו את הנוסחאות, אחרי שהכרנו את האנלוגיה של הדברים, עכשיו בואו ניקח דוגמה פשוטה שתמחיש לנו את העניין הזה של האנלוגיה בין מעגל חשמלי למעגל מגנטי. בואו נתייחס לעניין הזה של האנלוגיה לפי דוגמה. אז בואו ניקח דוגמה. הנה, בואו ניקח את הדוגמה. תרגיל דוגמה במעגלים מגנטיים. יש לנו את הגוף המתכתי, כמובן עשוי מפלדה, או כל חומר פרומגנטי, בסדר? ובליבה הזאת יש לנו מה? דבר שנקרא חריץ אוויר. מה זאת אומרת חריץ אוויר? פשוט לקחו את הליבה, יש לי פה ליבה, בסדר? הליבה הזאת, מה עשו בה? חתכו. ברגע שחתכו אותה, נוצר לי דבר שנקרא חריץ אוויר. אז יש לי פה את החיתוך, או יש לי פה את החיתוך, בסדר? והחיתוך הזה, יש לו מה? יש לי את הרוחב, או מה שנקרא, את ה-L של האוויר, L0, או L של המיוחד לחריץ האוויר הזה. לעומת זאת, יש לנו פה את ה-L של כל הליבה הכללית, וכמובן שיש לי פה את ה... ברגע שאני עושה את המלופף על זה, את הסליל, אז זורם פה זרם, ויש לנו פה את השטף, את השטף המגנטי. נוצר לנו שטף מגנטי, ויש לי פה שני דברים. יש לי פה את המידות של הליבה הזאת, יש לי פה את ה-40 מילימטר, ויש לי מפה לפה את ה-60 מילימטר, בסדר? אז פה זה 60 מילימטר. ושל חריץ האוויר זה 1 מילימטר. אז דבר ראשון, כמובן, לדבר הזה זה בצורה תלת מימד. אם אני מסתכל על תלת מימד, אז יש לי כזה דבר. בסדר? אז רואים, כאילו בתלת מימד, אני רואה את הליבה. אז לליבה הזאת מה יש? יש לי פה את העובי. יש לי פה איזשהו עובי, כזה דבר. בסדר? אז סימנו את זה בצד שמה, בשקופית, שיש לי חתך של הליבה. פה זה חתך של הליבה. יש לי חתך. פה חתך הליבה. יש לי חתך של הליבה. עכשיו, לפני שאני ניגש לפתרון של הדוגמה, בואו נתייחס לפני הנתונים לעשות סדר ביחידות. דבר ראשון, אני חייב להפוך את היחידות ממילימטר למה? למטר. אז מה אמרנו לפי הטבלה בשיעורים הקודמים? מכפיל את זה במה מכפיל? 1 כפול 10 במינוס 3. אז הופך להיות מה? מטר. אותו דבר פה, 40 כפול 10 מינוס 3, הפך להיות מטר. אותו דבר פה, כפול, אז אני רושם פה, זה שווה 60 כפול 10 במינוס 3 מטר. אז הפכתי את כל היחידות שיש לי פה מצורה של מילימטר למטר. מצורה של מילימטרים למטרים. למה? אמרנו את הסיבה כשהסברתי את המושגים, כל אחד מהמושגים, B ו-F וכל הדברים, יש להם יחידות שדורשות את הדבר הזה. מה נשאר לי?
לעשות סדר מבחינת ה-mu. יש לי פה את הנתון לי בשאלה mu r. כמה mu r בשאלה? נתון לי שזה שווה 1400. אני רוצה למצוא את ה-mu הרגיל, המוחלט, אז יש לנו את ה-mu המוחלט, שווה mu 0 כפול mu r. ואז mu שווה 4 פאי כפול 10 מינוס 7 כפול 1400. אז יהיה לי את העניין הזה של ה-mu. יש לי פה את אחרי שאני מחשב את זה, עושה את ההכפלות של ה-mu, בסדר? וכפי שאמרתי קודם, אז אפשר לגשת לזה את ה-mu 0 לפי המחשבון, לפי מה? שיפט 7 33 שווה, ולכפיל את זה ב-1400. כפול 1400 שווה, אז אני מקבל 1.1 מיו שווה 1.759, בסדר? כפול 10 מינוס 3. מה אמרנו לגבי היחידות של זה? לפי השקפים הקודמים התייחסנו לעניין הזה של היחידות, תסתכלו לפי היחידות, הנה. אז לגבי היחידות של המיו, מה אמרנו? ובר חלקי אתי כפול מטר. אז הנה, רואים את זה. או הנרי חלקי מטר, אפשר. אז ובר חלקי אתי כפול מטר. או אפשר הנרי חלקי מטר. גם אפשר. הנה, רואים את זה בטבלה. אז נוכל עכשיו להמשיך בדברים. אז יש לנו ככה, לגבי הדוגמה, אני עוד פעם חוזר. אז יש לי את המיו, תכף נראה שזה חשוב לנו לבצע את החישובים. מה עוד דבר? אני צריך למצוא עכשיו את השטח A של החתך הליבה. איך נמצא את זה? יש לנו פה איזושהי צורה של זה, שזה מה? 8 על 8. 8 מילימטר, פה 8 מילימטר, על 8 מילימטר. אז מה זה A? זה 8 מילימטר כפול 8 מילימטר. אז יוצא לנו A שווה 64 מילימטר בריבוע. איך נהפוך את זה לפי הטבלה? אז תוכלו להסתכל בטבלה עוד פעם. אז לוקח את זה 64 כפול 10 במינוס 6 מטר בריבוע. או אפשרות שנייה, לקחת את זה, להכפיל ב-10 מינוס 3, ה-8, וה-8 השנייה, גם להכפיל ב-10 מינוס 3, ואז נקבל בדיוק אותה תשובה. פשוט להפוך את האורך של החתך הליבה, שהוא בנו משני גדלים, שני דברים שווים, ואז אני יכול לראות את זה. מה נשאר לנו? לעשות מה שנדרשים בשאלה, שזה בעצם מה? לעשות את מה שמבקשים. אז בואו נראה מה הם מבקשים. אז מבקשים למצוא א', מבקשים למצוא את ההתנגדות המגנטית. מה זה בעצם? זה המיעון. סיף ב', מה הם מבקשים? את השטף המגנטי, בסדר? חשב את השטף המגנטי במעגל, את הפי, מתי? כאשר ידוע שהכוח המגנט ומניע, מה זה אמרנו כוח מגנט ומניע? FM שווה למה? 1500 A כפול T. A כפול T. אנחנו רואים בשקף T קטנה, שזה קצת מבלבל, אז אנחנו נשתמש ב-T גדולה, שזה אמפר קריחות. אמפר קריחות, לפי היחידות. בסדר, אז בשיעור הבא, אני אתייחס לפתרון של השאלה הזאת.
שלום לכם. עכשיו אני פותר את השאלה שביקשתי ממכם לחשוב עליה ולנסות לפתור בשיעור הקודם. זאת בעצם שאלה בנושא של מעגלים מגנטיים, ואת הנתונים של השאלה, עוד פעם אני רושם, באיור מתוארת לבה מעגל מגנטי עם חריץ אוויר. אמרנו שיש לנו פה דוגמה. אורך של חריץ האוויר זה 1 מילימטר, ואמרתי, אנחנו חייבים להפוך את זה למטרים, אז מכפיל את זה ב-10 במינוס 3, הופך להיות מטר. זה דבר אחד. דבר שני, אני ממשיך לקרוא, חתך הליבה אחיד בעל האזורים, והוא בצורת ריבוע, שזה כמובן, זה החתך של הליבה. מה הגדלים של חתך הליבה? 8 מילימטר. כלומר, יש לנו את החתך של הליבה, A ופה B, זה 8 מילימטר, ופה 8 מילימטר. ואמרנו את ה-A, את השטח חתך, שזה A כפול B, 8 כפול 10 מינוס 3, כפול 8, 10 מינוס 3, ואז 64, 10 מינוס 6, מטר בריבוע, או היה אפשר לקחת את זה, להכפיל 8 כפול 8, וישר לרשום 10 ב כפול מינוס 6. אז דיברתי על זה בשיעורים הקודמים, יש לנו טבלת המרות שעוזרת לנו לבצע את המרות מיחידה ליחידה. עוד דבר, יש לנו את הליבה העשויה מחומר פרומגנטי, מיו-אר, 1400. אמרנו מיו-אר זה חלחלות יחסית, חלחלות יחסית. ואז איך עוברים לחלחלות מוחלטת? אז יש לנו קשר, מיו-אר שווה מיו, חלקי מיו אפס. ואז מפה אני יכול לקבל מה זה מיו שווה, מיו-אר כפול מיו אפס. וזה שווה את ה-1400 כפול 4 פאי כפול 10 מינוס 7. וגם אמרתי לכם שאפשר למצוא את זה במחשבון, את העניין הזה של המיו 0, הנה במחשבון, אני לוחץ שיפט 733, ואז אני מקבל את זה 1 נקודה. את הגודל של 4 פאי כפול 10 מינוס 7, זה בעצם 1.256 כפול 10 מינוס 6. אז יש לי 1400 כפול 1.256 כפול 10 מינוס 6, ואז אני יכול לקבל את התשובה כפול 1400 שווה, אז 1 נקודה מיו שווה 1.759 כפול 10 מינוס 3. בסדר? והיחידות אמרנו זה ובר חלקי אתי כפול מטר. ראינו את זה בטבלה של הנושא הזה, אז רואים את זה בטבלה שדיברנו עליה בשיעורים הקודמים. הנה הטבלה, עוד פעם אני מראה לכם את זה, למה זה חשוב. אז לגבי ה-MU, זה ה-Weber חלקי AT כפול מטר, או כמובן אפשר גם לרשום הנרי חלקי מטר, זה אותו דבר. אז אפשר לרשום גם הנרי חלקי מטר. אז בואו נחזור לשאלה עוד פעם. אז הנה השאלה. הנה השאלה. אז יש לי את הנתונים שעשיתי בהם סדר. מה אני צריך עכשיו? בואו נראה מה מבקשים מאיתנו. אז א', מבקשים למצוא את ה-RM, שזה המיעון או התנגדות מגנטית של הליבה. וסיף ב', מבקשים למצוא את מה? את השטף. שטף, מתי? כמובן במעגל. אם ידוע שהכוח המגנט ומניע, מה זה כוח מגנט ומניע? FM. שווה לי כמה? 1500 A כפול T. אמפר קריחות. בשקף סימנתי את זה T קטנה, אז זה לא יותר מקובל לסמן את זה ב-T גדולה. שלא תתבלבלו עם הזמן. בואו נראה את איך
פותרים, אז הנה יש לנו. דבר ראשון, אני ממיר את זה למעגל חשמלי. למה? את הליבה היא בנויה משני דברים. היא בנויה מחלק מגנטי וחלק אוויר. אז אמרנו שזה הליבה. ליבה, ויש לי פה חריץ אוויר. אז יש לי פה את מה שנקרא L0. וכמובן יש לי פה את הגדלים של הצלעות של הליבה. אז יש לי פה את הצלעות של הליבה, ואלה יעזרו לי למצוא את מה? למצוא את ה-L של הליבה, או מסלול של השטף. אז יש לי למטה 60 מילימטר, ואמרנו, הופכים את זה 60 כפול 10 מינוס 3 מטר, ופה את הגודל השני זה 40 מילימטר, שזה 40 כפול 10 מינוס 3 מטר. אז יש לי את הדברים האלה, וכמובן חריץ האוויר, את ה-L0 זה שווה 1 מילימטר, 1 כפול 10 מינוס 3 מטר. אז סידרתי את היחידות. הנה גם למעלה, בהתחלה רשמתי את זה. אז עכשיו בואו נתייחס למעגל החשמלי, שהוא בעצם אנלוגי לזה שהוא אותו דבר. בואו נתחיל. דבר ראשון, איך ייצרנו פה את העניין הזה של הכוח מגנט ומניע? על ידי מה? סליל שמלופף על ידי הליבה. זה דבר אחד. עכשיו, אז יש לי פה בעצם, אפשר להסתכל על זה כמעגל חשמלי, שזה נגד ועוד נגד ומקור מתח. אז יש לי U, יש לי R, בסדר? אחד, שזה RM של האוויר, בסדר? RM0 ו-RM של הליבה, של הליבה. אפשר לסמן את זה RM0, RM1 או RM1 ו-RM2, בסדר? 0 ו-1, או סימנתי את זה בשקף, RM אוויר, ופה RM ליבה. בסדר? וכמובן, פה זה כמו U, מה זה בעצם? זה ה-FM, זה הכוח מגנט ומניע, זה כמו ה-U. אז יש לי פה את המעגל. מה עובר במעגל? את השטף. השטף המגנטי, זה כמו במעגל חשמלי, זה כמו זרם. אז בואו נראה איך מתחילים. דבר ראשון, אני צריך למצוא את ה-RM, מה שביקשו מאיתנו. את ה-μ סידרתי, בסדר? ויש לי את שני הדברים. יש לי את האורך של המסלול, שתכף נמצא אותו, אחרי שמצאתי את ה-A. אז בואו נעשה פה את הדברים. קודם כל, בואו נשום את הנוסחה שאני אשתמש בה. דבר ראשון, אני רושם את הנוסחה לגבי פה פתרון א', אז RM, לפי השיעורים הקודמים, אמרנו יש לנו מה? כמה נוסחאות למצוא את זה. אז אני משתמש בנוסחה 1 חלקי μ כפול L חלקי A. או פשוט מה? אפשר לרשום את זה בעוד שיטות אחרות. RM, אפשר לרשום את זה L חלקי, מה אמרנו μ? זה בעצם μ 0 כפול μ R, בסדר? כפול A. גם אפשר לרשום את זה בצורה כזאת. עכשיו, את ה-A יש לנו, מצאנו את זה קודם. את ה-L, איך נמצא את ה-L? בעצם אני מסכם מה? את כל האורכים של הצלעות. 60 ועוד 40 ועוד 40 ועוד מה שיש לי למעלה, מוריד ממנו את האוויר. פשוט מוריד את האוויר. אז L של הליבה, פה ליבה, זה ליבה, בסדר? שווה למה? אני מסכם את כל האורקים ביחד. אז יש לי את ה-40, ויש לי פה, כמובן אני מדבר, תשימו לב, אנחנו רוצים למצוא משהו, מה שנקרא ממוצע. איפה שעובר הכי הרבה שטף. אז אני צריך למצוא את הממוצע. אל ליבה ממוצע, בואו נשום פה, ממוצע, יותר מסודר, ליבה ממוצע,
למה? אנחנו רוצים לבדוק איפה שעובר הכי הרבה מה שטף. אז נתחיל פה. קודם כל, יש לנו פה מכל את כל אחד מהצדדים, מה יש לנו? את ה-8 מילימטר. יש לי פה 8 מילימטר. גם פה יש לי 8 מילימטר. אז מה אני עושה? מוריד מתוך ה-60, כאילו 4 ו-4. מוריד פשוט 8. אז מה נשאר לי? 52. אז נשאר לי 52. ועוד. זה מה שיש לי מה? למטה. החלק הזה. החלק העליון, אותו דבר, אבל מה? צריך להוריד את האוויר. כמה נשאר לי? 51. ועוד. יש לי פה אותו דבר. מתוך ה-40, אני מוריד 8. למה? יש לנו מה? את ה-4 ו-4, או פשוט 8. ואז אני אקבל, כאילו אני אקבל את זה, את מה שבאמצע. זה. אני רוצה את זה. אז יהיה לי לנו את זה 40, פחות מה? 8. שזה 32 מילימטר. בסדר? אז יש לי פה את ה-32 מילימטר. בוא נשים לב. יש לי פה 32, גם מהצד השני גם 32. אז מה יש לי? כאילו פעמיים 32. נסכם את ארבעתם, ומה נעשה? תשימו לב שבינתיים היחידות, מה במה? במילימטרים. נסכם ונכפיל ב-10 במינוס 3. אז הנה, בואו נסכם אותם. 52 ועוד 51 ועוד 32 ועוד 32. אז כמה מקבלים? 167. 167 מילימטר. איך אמרנו הופכים את זה? מכפילים את זה ב-10 במינוס 3. 167 כפול 10 מינוס 3. מה מקבלים? 0.167 מטר. אז קיבלנו את הגודל של הליבה, איפה שעובר הכי הרבה שטף, שזה מה שנקרא האורך הממוצע של מסלול השטף. עכשיו, את הדבר השני, לגבי ה-A, אמרנו את זה קודם, עוד פעם אני חוזר, A שווה 8 מילימטר, כפול 8 מילימטר, וזה שווה 64 כפול 10 מינוס 6 מילימטר מטר בריבוע. אז הפכנו את זה ממילימטרים למטרים. עכשיו אני מסודר מבחינת היחידות ומבחינת הדברים. אני הולך ומציב בנוסחה שרשמתי קודם. הנה, בואו נרשום את זה. נציב את המספרים ואז אני אקבל את התשובה לגבי RM של הליבה. וגם נמצא RM של האוויר, שניהם. למה? לפי מה שהסברתי קודם, יש לי מעגל טורי שכולל שתי התנגדויות מגנטיות, או שני מעונים, מה שנקרא. אז יש לנו את ה-RM0 שווה את ה-L0 חלקי μ0 כפול A. בואו נשים לב שה-A לא משתנה, אותו A. הליבה, השטח, חתך של הליבה, זה שווה. אותו דבר. אז אני מציב 1 כפול 10 מינוס 3 חלקי 4 פאי כפול 10 מינוס 7 כפול ה-A שקיבלנו 64 כפול 10 מינוס 6 שווה. אז RM0 שווה, אני אמצא את ה-RM של מה? של האוויר. בסדר? אז בואו נציב את הדברים, ואז אני אקבל את התשובה של המיעון של האוויר. אז יש לי ככה. אז אני מציב 1 אקספוננט מינוס שבר 1 אקספוננט מינוס 3 חלקי, אמרנו את ה-4 פאי, שיפט 7, 33, בסדר? שווה. ולמטה אני ממשיך, כפול 64, בסדר? אז הנה 1 אקספוננט מינוס 3 חלקי את המספר, שרשמנו את זה גם קודם, דרך אגב, חישבתי את זה קודם, בסדר? כפול, 4, כפול 10 מינוס 7, 1
אקספוננט מינוס 7, ולמטה גם כפול 64 אקספוננט מינוס 6. שווה, אז אני מקבל את התמיד, בוא ניקח שלוש ספרות אחרי הנקודה, אז אני מקבל 12.4 3 3 10 בחזקת 6. מה אמרנו היחידות של זה, איך נזכור את זה? אמרנו נזכור את זה, אפשר לזכור את היחידות, RM שווה למה? את ה-FM לחלק למה? לחלק לשטף. נכון? אז שזה AT חלקי ובר, ככה אפשר לזכור את זה. בסדר? חוק, מה שנקרא חוק אום במגנטיות. אז ככה נזכור את זה. אז יש לי AT חלקי ובר, בסדר? ככה נזכור את היחידות. זה לגבי RM0. בואו נמצא את ה-RM לפי מה שרשמתי קודם. RM1 או RM של הליבה. בסדר? ליבה. אפשר לשום פה RM ליבה. פה אוויר. חריץ אוויר. ושווה למה? את ה-L שממוצע. ליבה ממוצע. לחלק למה? לחלק למיו כפול A. אז יש לנו את הכל מסודר. אז אני לוקח את הגודל, 0.167, חלקי מיו, חישבתי את זה גם קודם, שזה המיו R, אני מזכיר לכם, כפול מיו 0, כפול A. אז RM שווה 0.167, חלקי את זה, עשיתי את זה קודם, את המיו R, שזה 1400, כפול שיפט 733 שווה, אז קיבלנו את זה, כל הגודל הזה, 1.759 כפול 10 מינוס 3, כפול השטח, 64, 10 מינוס 6 שווה, ואז אני מציב, אז יש לי ככה, עוד פעם שבר, 0.167, כל הזמן אני לוקח שלוש ספרות, חלקי 1.759 אקספוננט מינוס 3 כפול 64 אקספוננט מינוס 6 שווה, אז אני מקבל 148, בסדר? את של החומר השני, של החומר השני, אז יש לי, נלחץ על ENG, 1.483 כפול 10 בחזקת 6. מה היחידות עוד פעם? AT חלקי ובר. ואז, אם אנחנו רוצים את ה-RM, שזה בעצם סכומם, RM total, RM 0, ועד RM של הליבה. ליבה. שווה, נסכם אותם. ניקח שני הדברים ונסכם אותם ביחד, שזה 12 פלוס 12.433 אקספוננט 6 שווה, אז יש לנו 13.9, תלוי בספרות, 1.6, 10 בחזקת 6, AT חלקי ובר. אז יש לי מה? את הסעיף א' מסודר לפי מה שהתבקשתם. סעיף ב' כל כך קל, סעיף ב' אחרי שסידרנו את הכל, סעיף ב' קל מאוד. למה? בסך הכל נציב בנוסחה של השטף. מה ביקשו בסעיף ב'? את השטף. ב' שטף מגנטי שווה FM, בסדר? לחלק למה? RM, חוק אום במגנטיות. ואז פי שווה, את ה-FM נתון לנו בשאלה, 1,500, נתון לי בשאלה, בסדר? 15,000, לא 1,500, ו-RM total. למה? יש לנו מעגל טורי. 13.916, 10 בחזקת 6, ואז שווה, בסך הכל, אני אחלק 15,000, לחלק ל-13.916, אקספוננט 6, שווה, ואז אני אקבל 1.077 מילי ובר.
זהו, אז יש לי את הגודל של מה? של השטף, מה שהתבקשתם בסעיף ב'. עוד פעם, אנחנו מדברים על מעגל טורי, כמו, ממש, כמו בנושא של מה? של חשמל, מעגל טורי, שבסך הכל זה FM, זה RM0, וזה RM ליבה. ועובר פה השטף המגנטי. אז הנה, יש לי את הכל. אני מקווה שהפתרון ברור לכם ומובן, ומה שעשיתם אז מתאים לפתרון. אז...